הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, פרשת בו, מאמר התנינים. עמודים י' עד י' ג', עמודים י' ג' עד ת' ו', י' ג' י' ת' ו'. מאמר מאוד קשה, אנחנו ממשיכים אותו. אנחנו קשה להבין אותו מההתחלה, אנחנו נקרא קצת, ואז נראה את ההמשך, ונראה שבעל הסולם מסביר לנו אותו, ואחר כך נבין אחורה. עוד מ"ב, נפקא מסיתרא שמאלה, וחד צינורא דנגיד ונפיק תלת טיפין, וכל טיפה וטיפה יתפרש לתלת טיפין, וכל טיפה וטיפה יתעבד מיני יאור אחד, ואילן, אילון תשעה יאורין, שלוש כפול שלוש, דמיתקפין, ואז דין בשטן וסחן, בכל אינו ריקים. עוד מ"ב, ואתה מבאר סדר יציאתם של עשרת היאורים. תודה. יוצא מצד שמאל, מצינור אחד, הנשפח ויוצא. שהוא יסוד דזיר אנפין. ג' טיפות, שהם מן ג' קווים, ימין שמאל ואמצע. הוא מצא הכלולים בקו שמאל. וכל טיפה וטיפה מתפשטת לג' טיפות. יוצא יחד. תשע טיפות, שלוש כפול שלוש, יוצא תת טיפות. וכל טיפה וטיפה נעשה ממנה יאור אחד. אז יש לנו אם כך, תשעה יאורים. ואלו הם תשעה יאורים המתגברים והולכים וסוחים ומסבבים בכל הריקים. סוחים הכוונה נעים. דהיינו בכל הגבולים של צמצום ב' הנקראים ריקיים. אז היאורים האלה הם נמצאים, כל התת האלה, במסגרת של צמצום ב' עוד מ"ג. ממנתי שטער מינון טיפין קץ איימין למפק שטער טיפה חדה דנפקה בשכיחו נפל בניו והתאבד מיני יאור החדה היאור היו ההוא דאמרן דאז לו בשכיחו. עוד מ"ג, באנו לעמוד י' ג'. ממה שנשאר מאלו הטיפות, אחר שגמרו לצאת ולא יצא עמהן, דהיינו כל בחינות הכתר וחוכמה שלמעלה מבינה, שאינה נמשכות עם ג' קווים. למה? כי הם יצאו למעלה מפרסה. למעלה בישות, כמו שמלמד אותנו בעוד כף וב, בעוד מם וב, בחלק וב, שגלגלת הביניים די ישות יצאו למעלה, מטבור, וכל עולם הניקודים יצא למטה מטבור רק בג' בחינות. אותו דבר קרה גם בעולם הצילות. שם מלמד את זה על הרחמפין, שיצא רק מהחפ של עתיק ולא יותר. אז אומר, כל בחינות הכתר בחוכמה של למעלה מבינה, שאינן נמשכות עם ג' הקווים. הרי נשארה טיפה אחת, מתוך העשר היה רק תשע. אז נשארה טיפה אחת, ויוצאת בשקט ונופלת ביניהם בין היאורים ונעשה ממנה יאור אחד. זהו היאור שהולך בשקט. יאור השוקט הנ"ל. כך הוא קורא לו, נצטרך להסביר מהו. אות ממדלת. היאור הקד, ההוא נער דנגיד ונפיק. אפיק טיפין אחרנין דבירחן, מסיתרא דימינא. מה דשטר מינון טיפין, נשטר טיפה חדה בשכיחו. מינון בירקן. ונפל בהו יאורה דהו שכיח. והי איהו יאורה דעדיף מכולו. יאור זה, כשהנער נמשך ויוצא, שהוא יסוד הזירנפין, מוציא טיפות אחרות של ברכות מצד ימין. דהיינו, בית שמשפיע למלכות מג' קווים הכלולים בקו ימין. מה שנשאר מאלו הטיפות ולא יצא עמהן.
דיינו גם כן מספירות של למעלה מבינה, שאינה נמשכות עם ג' הקווים. נשארה טיפה אחת, מלו הברכות, היוצאות בשקט, ונופלות באור השוקט. ונמצא שהאור השוקט יש לו גם כן הערת הימין. וזהו היאור החשוב מכולם. מה הוא אומר? הוא אומר שכאשר ירצו ג' בחינות מצד הימין, כשהוא משפיע על המלכות, אז היסוד משפיע על המלכות מצד ימין. משפיע על הג' קווים. משהו לא יצא עם הטיפות האלה שהוא משפיע לצד ימין. מה שלא יצא, שלא נמשכות עם ג' הקווים, נשאר טיפה אחת מעל הברכות. והוא משפיע על הברכות, אבל דבר אחד הוא לא משפיע עליה. והוא יוצא, אותה טיפה יוצאת בשקט, ונופלת ביור השקט. יוצא עם כך, שהיור השקט, יש לו גם כן הערת הימין. וזהו היאור החשוב מכולם. יותר מכל התת. אותו יאור שקט. מי הוא? בואו נראה הלאה. ממהי. כד נפיק. נפקין ומתפר שנינו נרבה נערים, דנפקין מגינת דעדן. העוד יקרה פישון. נפין והוא יאורה והתקל אל בי. ועלדה. מלכות בבל. התקל אל בי. ופישון, איהו מלכות בבל. מיורה דה. התזנו והתמליין כל אינון יאורין אחרני. כשיוצאים ונפרדים, אלו ארבע נערות היוצאות מגן עדן, נער ההוא הנקרא פישון, נופל ביאור ההוא השוקט ונכלל בו. ועל כן, מלכות בבל נכלל בנער הזה. למה? אומר שפישון הוא מלכות בבל. והוא נכלל בנער. אז יוצא שמלכות בבל נכללת בנער הזה השקט. כי פישון הוא ראש האלף של דלת הנערות. מה זה ראש האלף? חוכמה. חוכמה זה ראש האלף. יוצא עם כך שפישון, שהוא בחינת חוכמה, שממנו נובע הכל, כמו בחינה א', שאור בכלי, שכולם בחוכמה עשית, הכל נמצא שם. אז הוא אומר שהוא כלול באותו נהר שקט, באותו יור שקט. ובבל הוא הראש של דלת מלכויות. מאיפה למדנו זה? שנאמר עליה בדניאל אנט רשע די דהבה, את הראש, אתה הראש של הזהב, וזהב זה חוכמה, והוא הראש של כל דלת המלכויות, ראש של כל המלכויות שבאו נגד עם ישראל. ועל כן פישון הוא בבל. בבל הכוונה היא אותו מלכות של נמרוד, שהיא נקראת חוסר אמונה, שבאה בגאווה גדולה לבנות מגדל גבוה עד השמיים. ניזונים ומתמלאים מיור הזה השוקט. ניזונים ומתמלאים מיורים האחרים. עכשיו צריכים לראות שמיור הזה השוקט, שבבל, דהיינו פישון, כלול בו, ממנו ניזונים ומתמלאים כל היורים האחרים. מה זה עושה להם? בואו נראה. ממבה. בכל יורה ויורה, עזלה בשעת חד תנינה. כמה יורים אמרנו? שיש תשע, והנה תשע. וכל חד וחד, נקיב, נוקבה ברשי. כדעת אמר, שיברת ראשי תנינים וגומר. ואפילו היית תנין הגדול, אחי, אחי הוא. בגין דחולו נפחין רוחין לגבי אלה ולא לטאטה. תראו איזה תיקון יפה. בואו נראה. בכל יאור ויאור הולך ושוחה תנין אחד. דהיינו,
בכל יאור ויאור יש סוג של רצון. כמה יש? 9 יאורים. אז יש 9 תנינים. וכל אחד ואחד עיכב נקב בראשו. דהיינו מלכות שעלתה לבינה. ועשתה שם נקב. כמו שכתוב, שיברת ראשי תנינים על המים. ואפילו תנין הגדול הזה הוא כן. משום, מאיפה למדנו זה? מה זה משום? אומר, משום שכולם נופחים רוח כלפי מעלה. דהיינו, מקבלים חוכמה ממטה למעלה. שזה כדרך צמצום בית. ובזה הוא מראה לנו הזוהר הקדוש, שאותם תנינים הם פועלים מצד הקדושה בצמצום בית. כולל התנין הגדול. הם לא יכולים לעבור על מסגרת של צמצום בית. אם הם יעברו על צמצום בית, כנראה שהם יפעלו לא נכון. אם הם דקדושה, אסור להם לעבור על צמצום בית. יש עליהם חוק תמון, יש להם חור בראשם, שהם פועלים עם החוכמה ממטה למעלה. כך הם הופכים את רוחם. הופכים את הרוח הכוונה שעושים אור. האור הזה זה כמו אור חוזר הנדחה, או כמו קבלת אור חוכמה ממטה למעלה. פירוש. כי להיותם מקבלים מקו אמצעי המכריע, שהערת הימין תתפשט ממעלה למטה, והערת השמאל תאיר ממטה למעלה. כך נוהג קו אמצעי. הופך את התפקידים של הימין והשמאל. לכן, השמאל בטבעו, הוא פועל ממעלה למטה. הוא אומר, לא, אבל בצמצום בית הוא הופך טבעו, ממטה למעלה. והימין בטבעו, הוא ממטה למעלה. שהוא אומר, אני לא רוצה לקבל, אני רוצה להשפיע. דווקא, בצמצום בית הוא יפעל הפוך. הוא זה שיקבל, ממעלה למטה. והתנינים, כולם הם מהערת השמאל. על כן, הם רצון לקבל, התנינים, מלשון תן. על כן, אם הם שמאל, אז מה הדרך שהשמאל פועל? על כן הופכים רק כלפי מעלה ולא מטה. כי השמאל אסור לו לפעול ממעלה למטה, אלא רק ממטה למעלה. ומטעם זה יש להם נקב בראשם. אם לא, היה להם רק נקב בתחתיתם, מהפה ולמטה. יש להם נקב בראשם. מלכות שעלתה לבינה, שבינה שרת לראש, עשתה נקב בבינה. שנקב זה הגיע להם גם כן מהמסך דחיריק. מה זה מסך דחיריק? מסך דחיריק של קו אמצעי הוא גורם לכך שזירנפין יעלה לבינה, לייסוד, ויעשה בה חיסרון, ויגיד, אני צריך חוכמה, וזה גורם לגימל קווים למעלה. ואז הגימל קווים למעלה האלה מתפשטים גם למטה. אז זה מה שרוצה להסביר. מחמת שמיית את הגר דגר שבהם. שזה סוד, מה זה גר דגר? מיית גר דחוכמה. זה נקרא גר דגר. הוא מיית את הגר דחוכמה. שזה סוד, שיברת ראשי תנינים על המים. מה זה שיברת? שבירה בגרד החוכמה. אפשר לקבל גרד החוכמה. ואפילו לעת גדלות. שהמסך יורד מבינה למקומו, נשאר הנקב בראשם. דהיינו, מה זה נשאר הנקב בראשם? לא מתבטל צמצום בית, אלא יש רק אחת דה עלייה. זה גמרא קשה, סוגיה קשה פה. מטעם שהגדלות אינו מאיר ממעלה למטה. למה? שחסר גר דגר. אי אפשר לקבל גר דחוכמה. כן? יש איסקדחיה. מקבלים רק בדרך של למדבן תתיבות החוכמה. על כן נשאר הנקב בראשם. ואפילו בתנין הגדול. אולי תגיד התנין הגדול, המלכות, תקבל את האור ממעלה למטה, כי שייכת לצמצום א', אומר לא, היא גם לא יכולה לקבל. עברנו לעמוד י' ד', עוד ממזיין, כתיב.
בראשית ברא אלוקים. הוא כתיב, ויברא אלוקים את התננים הגדולים. בכל עובד הדין הוא נסר אמירן, קיימין לקבליו, אינו נסר יורין. וחת הנינה מטרף רפה ברוחה, לקבל כל אחד ואחד. עוד באמצעי. כתוב, בראשית ברא אלוקים. וכתוב, ויברא אלוקים את התננים הגדולים. בשניהם כתוב ברא ויברא. הוא ללמד גזירה שווה. מה הוא ללמד אותנו? שכנגד כל מעשה שבעשרה מאמרות שבמעשה בראשית עומדים אלו עשרה יאורים. שתנים אחד מרפרף ברוח כנגד כל אחד ואחד. כלומר, שמלכות התערבה בכולם. כלומר, שתנים אחד בכל יאור שבעשרה יאורים מרפרף ברוח כנגד המעשה שכנגדו. שבעשרה מאמרות ממעשה בראשית. אם בכל אמירה במעשה בראשית יש בריאה, יש את המושג של ברא, אז בכל אחד מהם יש תנים אחד מרפרף ברוח כנגד כל אחד ואחד מהמאמרות. כנגד מה הוא מרפרף? הכוונה היא דרך איזה אור חוכמה הוא פועל ממטה למעלה? כנגד אותו בחינה ששייכת לו. כל אחד לפי היאור שלו. עוד ממחת. ועל דה, חד לשווין שנין, מזדעזע אלמה. בגין דהי התנינה, התנין הגדול, קדוס אלכס נפרוי והזדעזע. כדי נקראו מזדעזן בינון יורין. וכל אלמה היא מזדעזע, והרה מתחלחלת, וכולו כלילן בהי תנין הגדול. אומר משום זה, משום מה? משום אותו תנין, שיש בכל אחד מהם, בבחינה השביעית, שהוא המלכות. משום זה מזדעזע העולם אחת לשבעים שנה. למה? משום שבעת שהתנין הגדול הזה מעלה סנפיריו ומזדעזע, מזדעזעים איתו כולם הנמצאים ביאורים. וכל העולם מזדעזע והארץ מתחלחלת, שכולם כלולים בתנין הגדול הזה. מכיוון שזו מלכות שכולם כלולים בה. פירוש, כבר ידעת שמדרגת לוויתן, שהוא התנין הגדול, הוא סוד החוכמה הנמשכת מקו שמאל. וחוכמה זו אינה מתגלה רק על ספירת המלכות שבכל מדרגה. שבלוויתן נקראת סנפיר. אז מה זה סנפיר? ספירת המלכות שבכל מדרגה. אז אם יש לו רק סנפיר ואין לו את הקושיות, את היכולת לדחות, אז יש לו רק מלכות. לא קשר. וכן מרומז במספר אחת לעין שנים. למה? כי עין שנים הוא סוד חגת נהים, חסד גבורה תפארת נצחות יסוד ומלכות. כי המלכות, אחת מהם היא המלכות. גם ידעת שהמשכת החוכמה באה בדינים. מה זה בדינים? בהשתוקקות עצמית. זה לא רע, אבל צריך לדעת לפעול איתם. זה רק חומר גלם, ככה צריך להתייחס אליו.
וזה שכותב חד לעין שנין מזדעזע אלמה. חד ל-70 שנה מזדעזע העולם. דהיינו, בהערת מלכות. מה זה הזוהר? בגין דהי התנין הגדול כד סליק סנפרוי, שהוא מעלה את הסנפיר שלו אחת, אותו תנין גדול, שהוא סוד המלכות שלו, שמעלה אותם כדי להמשיך חוכמה. והזדעזע. למה? מה זה הזוע? שכן דרך החוכמה. להימשך בדינים. מה זה הדינים? בהשתוקקות עצמית. כמו בערב יום הכיפורים. למה זה נחשב לדין קשה? מכיוון שיש את ההצטברות של עשרת ימי תשובה שהרצון הולך וגדל. ועל כן מזדעזע בשעת המשכתם. שמשום שכולם כלולים בו, מקבלים שפרה ממנו, על כן הם המזדעזעים איתו. עוד ממתת. והארץ הייתה תוהו וגומר. אמר רבי שמעון, עובדה דבראשית, חבריה לאן בי, וידין בי, אבל זהירינינו. דיידין לרמזה עובדה דבראשית, ברז תנין הגדול, ועלדה תנינן דכל אלמה לא משתדלה, אלא על סנפירוי דדה. איזה יופי. אמר רבי שמעון, מעשה בראשית, החברים עוסקים בו, ויודעים בו, אבל מועטים הם היודעים לרמז מעשה בראשית בסוד התנים הגדול. ועל זה למדנו שכל העולם משתלשל ונמשך מהסנפיר הזה, מאבן השתייה, מהמלכות דגדות כלי הקבלה. שמשם מושתת העולם. ועל כן יש להבין איך הוא נרמז בכל מעשה בראשית. כי אם הוא כל כך חשוב וכל העולם נמשך ממנו, אז כדאי לנו להבין איך הוא נרמז במעשה בראשית. פירוש. כיוון שכל מעשה בראשית היה בסוד החוכמה, בסוד אלוקים, כמו שכתוב, כולם בחוכמה עשית. והתנים הגדול הוא כללות כל החוכמה, כנ"ל בתחילת המאמר, על כן בהכרח שהכל נמשך ממנו. והכל נגזרת של התכלית המקווה. ודווקא מן הסנפירים שלו, מהמלכויות שלו, שהוא סוד המלכות שלו, משום שאין הערת החוכמה מתגלה רק מן המלכות. כי היא הכלי קבלה. רק היא כלי קבלה, ולא אחר. עוד נון. תחזי, בארץ הייתה תור ובור. תנינה, הייתה ווקימנה. בגין דבי היי אורה, קדמה דקאמרן, קד היי, התנין הגדול על בי, כדן התמליה, ושעתי בדייך, ניצוצין, נתלקטו, בינון אלמין, דהתחרבו בקדמיתה. בואו, כתוב, והארץ הייתה תוהו ובואו וגומר. למדנו בבראשית, הייתה בלשון עבר. דהיינו מקודם לכן. שהייתה תוהו מטרם שהתחיל התיקון. מתי הייתה תוהו? בעולם השבירה. דהיינו בנקודים. שם הייתה שבירה של המלכות. וברנו, כי באותו יאור הראשון דיינו יאור השוקט שאמרנו, הנה כאשר התנין הגדול נכנס בו, אמרנו למות את תוואב, הוא מתמלא בערת חוכמה, וסוחר ומחבא הניצוצין שהתלקטו העולמות שנחרבו מתחילה. דיינו תיקון למלכות. דיינו בעת שבירת הכלים,
שיצאו אז ניצוצין שהם דינים לכל הצדדים. מה זה לכל הצדדים? שח ניצוצין, דלת צדדים, למד ב', לא למד ב'. כמה אמרנו? 4, 8, 10, 80 לכל צד. כי יש 10 ספירות, 8 מלכים, זה 80 ניצוצות, כפול 4 צדדים, זה יוצא 320. ואתה, התנים הגדול מחבא, הוא מבטל הדינים האלו. למה? כי החוכמה מחבא כל הדינים, אבל מתי זה אפשרי? חלק בגמר תיקון. אז כל פעם שמקבלים חוכמה בצורה מתוקנת, על אחד מהבחינות, מתקנים אותה. תראינו, כל פעם כשאתה נהנה, כל תענוג דקדושה, על דין, מתקן ניצוץ. עוד נון א'. הינו תנינן, תנינין, אחרנין דקאמרן, אהבו ולא אהבו. אמהי, בגין דיתך לשחליו, דלא הייתה שתשון אלמה, בר לשבין שנין. חד זימנה, והינון התעקפו בחילה, דהו תנין הגדול. והיו בלחודוי להתעקפה, וילמה לנו כבי, קיימת לגבי, לא יחיל אלמה למסבל לאון. עוד נון א'. אלו תנינים, אחרים שאמרנו, היו ולא היו. למה? כי כל התשעה תלויים באחד. כי אין הערתם נגלה בהם, ודומים כשלא היו. ולמה כן? למה הם נחשבים שלא היו? ומפני שנחלש כוחם כדי שלא יחריבו את העולם. חוץ מפעם אחת ל-70 שנה כשמגיעה המלכות. שהם מתחזקים בכוח התנים הגדול ההוא, והוא בלבדו מתחזק. ואם הנוגבה שלו הייתה חיה אצלו, לא היה העולם יכול לסבול אותם. למה? הנוגבה שלו, הכוונה הנוגבה זה צמצום א'. פירוש. כבר ביארנו, כבר דיברנו מזה לעיל. שהחוכמה אינה מתגלה בשום ספירה מהמדרגה. רק בספירת המלכות במדרגה. והתאמו. כי בתחילה אחר שיצאו בית הקווים ימין ושמאל, נעשה מחלוקת ביניהם. שממחלוקת הזו יצא הגיהנום. והיה עולם נחרב, שזה היה בנקודים. עד שיצא קו האמצעי, ומיד הקו שמאל, שלא יאיר, אלא ממטה למעלה. והערה שממטה למעלה נבחנת לאור המלכות המתוקן, שהוא אור נקבה, אבל מתוקן, בצמצום ב'. ולפיכך אין לחוכמה באה, הבאה משמאל יכולה להעיר בתי צפירות, שהוא סוד דרז אחר המשפיע ממעלה למטה, אלא במלכות לבדה. אז עכשיו צריך לעשות תיקון, רק המלכות יכולה להעיר. אלא במלכות, לבדה משפט ממטה למעלה. כי אם רוצים אור חוכמה, אז צריך להימשך למלכות, לרצון. שהוא בחינת וק דגר. הוא כבר ידעת שמלכות מרומזת 1 ל-70 שנה. וזה אמרו. זאת אומרת שהיא עומדת אחרי הספירות של זעיר אנפין. זה נקרא שהיא מרומזת 1 ל-70 שנה. ישבית לזעיר אנפין. וזה אמרו, הינו תנינן, אחרנין, אבו ולא אבו. כי אף על פי שנבראו, הם כלא היו, אותם צד בחינות. כי אין הערתם, שהיא חוכמה, מתגלה בהם. משום שאין החוכמה מתגלה, בצד ספירות ראשונות.
שנחלש כוחם על ידי קו אמצעי, שמיית את אור הזכר, מנערת החוכמה. למה? כדי שיפסק המחלוקת, והשמאל ייכנע לימין. על מה הוא עשה? הוא לא נתן אפשרות יותר לימין, שתהיה חסדים בערת חוכמה. אלא הימין הוא רק חסדים. ואז אם לא מאיר בו חוכמה, והחוכמה רוצה גר, זה חוכמה. והיא לא מקבלת, כי גר דה חוכמה אי אפשר לקבל, כי מה אנחנו נגנזה ורדלה? והימין לא מספק גם לא ירד חוכמה, אז חייב להתכופף. ולא יחרב העולם מחמת המחלוקת. כי הימין יכול להתקיים, אמונה יכולה להתקיים. אבל אם באים לבריאה ואומרים לה, תראי, או שתתקופי לאמונה, או שלא תקבלי כלום. כי אם תקבלי לעצמך, את תשברי, כמו שקרה לך בעולם הניקודים. אז אין לך ברירה אלא להתכופף לאמונה. כי בלי אמונה, בלי אמונה, לא קיים כלום. אפילו המדע מאמין. אם הוא לא היה מאמין בלוגיקה, גם המדע לא היה מתקיים. אין שום דבר שיכול להתקיים בלי אמונה. פתאום רואים שחייב להאמין. זאת אומרת, השמאל חייב להתכופף לימין. אבל ככל שמקבלים שכל, וככל שמכופפים יותר שמאל לימין, ככה מתעלים. אחרת, לא יחרה בעולם, ולא יחרה בעולם מחמת המחלוקת. זאת אומרת, מה המסקנה שלנו? אי אפשר בלי אמונה. כי כל זמן שהאמנת בעיה בזה חוכמה, כך אומרים לך עכשיו, תאמין בלי לקבל כלום. דיינו רק במלכות שלהם. הם מתחזקים כי נגלה אור במלכות שלהם. המירה ממטה למעלה מקבלת מתנין הגדול. זה שהיא מקבלת מתנין הגדול, זה אומר שעכשיו הם תלויים בו. כי התנין הגדול הוא כללות אור החוכמה. זאת אומרת, חייבים להיות תלויים במלכות. מצד אחד אני צריך לגנוז אותה ברדלה, מצד אחד אני לא יכול בלעדיה. אמנם גם התנין הגדול אינו מאיר רק מבחינת מלכות שלו. דיינו, רק ממטה למעלה, שאומר, דקולו נפחין רוחין לגבי אלה, שום בחינת וק דגר, ולא גר דגר. כי אין לזכר יכול להשפיע ממעלה למטה, רק אם הוא בייחוד זכר ונקבה. אבל אם הוא בלי נוקבה, הוא בחינת וק וחסר גר. ועל כן, כיוון שקו האמצעי מייט את הגר, דגר, דקו שמאל, על ידי מסר דחריג, נהרגה בזה הנוקבה של הלוויתן. מה הכוונה שהיא נהרגה? אמר לנו בעמוד י' בטור א', כי הרגע זו נאמר רק מבחינת מה ששימשה ללוויתן, אבל לא נתבטלה לגמרי. אז למה הוא קורא הרגע? והרג את התנין אשר בים, הרגע פירושו ביטול מדרגתו. זאת אומרת, ההריגה שלה הכוונה היא נהרגה משימוש. דהיינו, נגנזה ברדלה. שהוא התנין הגדול, זה הלוויתן. ונשאר הלוויתן, זכר בלי נקבה שהוא וק דגר. המאיר רק ממטה למעלה. ומיעוט זה הוא הכרח שעל ידי זה יעשה קו אמצעי שלום בין ימין ובשמאל. שהיה הכרח להורגה ונמצא שמה שאומר שתת התנינים מקבלים מן התנים הגדול שהוא אור נקבה, הנה נתבהר שענוק ודלוויתן נהרגה על ידי מסר דחריג דקה באמצעי שנקרא הקדוש ברוך. זה הפירוש. ענוק ודלוויתן נהרגה על ידי מסר דחריג שהוא קו אמצעי. זה אומר שתת התנינים מקבלים מן התנים הגדול שהוא אור הנקבה. איך הם מקבלים מן הימין נהרגה? רק ממטה למעלה, זה נקרא שהיא נהרגה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, כיצד לומד שיש תת יאורים? שאלה שנייה, מי הוא
היאור השקט שהוא העשירי. שאלה שלישית, כיצד קשור נחל פישון ובבל ליאור העשירי ולתנין הגדול? שאלה רביעית, מדוע יש נקב ללוויתן בראשו? על מה זה מצביע מצד התיקון? שאלה חמישית, מדוע מזדעזע העולם אחת ל-70 שנה? שאלה שישית, מהו הסוד שמרמז רבי שמעון בסוד שכל העולם משתלשל ונמשך מן הסנפיר של התנין הגדול? שאלה שביעית, כיצד קשור בבל לכך שכתוב והארץ הייתה תוהו ובוהו? שמונה, מדוע אם הנוקבה של התנין הגדול הייתה חיה אצלו, לא היה יכול העולם לסבול אותם? שאלה תשיעית, כיצד לקיחת החוכמה מהימין מכריחה את השמאל לעשות שלום עם הימין? שאלה עשירית ואחרונה, מה הפירוש שנערקה הנוגבה של הלוויתן? ומי הוא הקדוש ברוך הוא שהרגע? עד כאן היום, תודה רבה.